תדע לך, ברגע שאתה דורך על קטנות, מחר אתה תדרוך על גדולות. מי שדורך על מצוות קטנות, היום יזלזל בקטנה, מחר יזלזל בגדולה, כי זה שדרכו של יצר, היום אומר לו עשה כך, ומחר אומר לו עשה כך. תראו, גברים, בחורים, צעירים או גברים, לא משנה מי, שרוצים להתחיל להידרדר, דבר ראשון הוא מוריד את הזקן. מה יש בזה? חייבים זקן? מוריד זקן. לא חייבים זקן, אבל הרגע שהוא חלק ממך, ושמת אותו בשביל להתחזק, איך שהורדת אותו זה כבר נותן לך פורגן. איזה יפה אני. וואו. עכשיו צריך איזה בלורית יפה. שלב הבא בתום. ואחר כך, בלורית. וגילוח עם חולצה לבנה, חולצה שחור, זה לא הולך. טריקו עם חולצה עם גולגולת לקדימה. ארבע עצמות בצדדים, והכל טוב. אחר כך, טריקו, מכנסיים שחורות, זה לא הולך, זה שעטנז. צריך ג'ינס. אחרי זה צריך, ג'ינס. מה זה ג'ינס של פעם? מה אתה אנטיקה? צריך ג'ינס עם חורים. מהחורים בגרביים, החורים במכנסיים, שנייה חור בראש. ואז אתה מתפלא. רבותיי, ואתם רואים איך אדם הולך, אתם מסתכלים על מי שמסתכל על, על בן אדם, בשלבים שלו, משתגע. טק, טק, וזה כולם אותו קו. ותראו נשים אותו דבר. אישה, שלב ראשון שהיא רוצה ככה להשתגע, זה מתחיל קצת לקצר את אורך השרבול. אחר כך פתאום תורה, מתפחת, עפה באפצ'י, אין מתפחת. איפה המתפחת? לא, עפה, נסעתי עם אופניים, עפה ברוח. יא! ואחר כך מתחילים לקצר בחצאית, ואחר כך זה עוברים למכנסיים, ופתאום זה היה כאילו סטנדרט. בואי נה, איך זה התחיל? למה לא יום אחד קמתי, עפת שערות, עפת זה, יאללה, אי אפשר. מעבר אחד בן אדם לא מסוגל עליו. מה הוא עושה? שיטת הסלמי. שאתה אומר לו לעלות לאט לאט, איך אני יכול? איך אני יכול? אני לא מסוגל. רבותיי, בדיוק כמו שהיצר הרע בא ועבד עלינו בקטנות, אנחנו מנצחים אותו חזרה בקטנות. רבותיי, זה בדיוק אותו שיטה. אתה רוצה להתחזק? תתפוס את המצוות הקטנות, אח שלי. אתה רוצה לעלות? רבותיי, אני משתגע, אפשר לשבת שנים בשיעורי מוסר, בשנים לשמוע. ולעמוד ולא לזוז. והיה עקב, תשמעו, דע לך, עקב זה כמו עקב בצד גודל. פסיעה אחרי פסיעה ואתה עולה. והירידה בדיוק, פסיעה אחרי פסיעה ואתה יורד, אתה לא שם לב. ומה, הוא בא, אומר שלמה המלך, הוא בא כי מהלך רשך. רשך זה העוני, רש, רש, עוני. העוני בא כמו, כמו צעדים. עוד טיפה ועוד טיפה. עוד 100 שקל, עוד 50 עד שנשאר ריק. אותו דבר בעניות של רוחניות בר מינן, זה עוד חור ועוד חור, עד שזה נהיה בור אחד גדול.